הלילה ודמעוסו עליכיו אין לו מנחם מכל אויביהו כל רעהו בוגדובו היו לו לאויבים גולסו יהודו מאויני ומרוי ואבוידו היא יושבו בגויים לא מוצאו מודויח כל רודפהו השיגוהו בין המצורים דרכי ציון אבלויס מבלי בוי בוי עיד כל שעורהו שוי מימין כוי הנהו נאנוכים בסולויסהו נוגויס והיא מר לו היו צורהו לרויש אויבהו שולו כי אדוינוי הויגו על רויב פשועהו אוי לו להו הולכו שבי לפני צור. ויצא מבס ציון כל הדורו, היו שורהו, כי היולים לא מוצאו מראה, וילכו ולא יחויח לפני רוידף. זוכרו ירושלים, ימי עוניו ומרודהו, כהיל מחמודהו, אשר היו מימי קדם, בנפויל עמו ביד צור, ואין אויזר לו ראו הצורים, שוחקו על משבטהו, חית חוטאו ירושלים על קין, לנידו היוסו, כל מכבדהו הזילוהו כי ראו ערבוסו, גם הנה אין חובתו שוב או חויר, תומוסו בשולהו, לא יזוכרו אחריסו, ותרת פלואים, אין מנחם לו. ראי אדוני אס עוניי, כי הגדיל אויב. יודוי פורס צור על כל מחמדהו, כי רועסו גויים בו מקדושו, אשר ציוויסו, לא יבואו בכל לוח. כל עמו נאנוכים, מבקשים לחם, נוסנו מחמדיהם, באויכה להושיב נופש, ראי אדוני והביטו, כי אוייסי זוי לילו, לא יעליכם, כל אויברי דרך, הביטו, אם יש מח אויב כמח אויבי, אשר אוילל לי, אשר הויגו אדוינוי, ביואים חרוין אפוי, ממורוים שולח איש בעצמו יסי, ואיר דנו פורס, רשס לרגלה ישיבה אני אוכויר, נסונה נשוי מימו, כל היואים דובו נסקד, אויל פשעי בידו יסתורגו, עולו על צבורי, הכשיל כוחי, נסונני אדוי נוי, בידי לא יוכל קום. סילוך לא בירי אדוי נוי בקרבי, קורא אולי, מוי אי תשבור בחורוי, גס דורך אדוי נוי, לבסולס בס יהודו, על אלה אני ויחיו איני איני ירדו מים כי רוחק ממני מנחם מישיב נפשי היו בוני שוימי מים כי גובר אויב פרסו ציון ביודהו אין מנחם לו ציבו אדוינו אל יעקב סביבו בצורו ויסו ירושלים לנידו ביניהם צדיק הוא אדוני כפי ומוריסי, שימונו כל העמים וראו מחויבי, בסולסי ובחוריי הולכו ושבי. קורא סילם אהבי הימורים וניקויני וזקניי. בו עיר גובו וכביקשו איכה לא מוי ויושיבו אס נפשום, ראי אדוני קיצר לי מהחומר מורו, נפח ליבי בקרבי כי מורוי מוריסי, מחוץ שיקלו חרב. בבית כמו ושומרו כי ננוחו עודני אין מנחם לי כל אויבי שומרו אוסיסו סוכייתו אוסיסו היוויסו יוים קורוסו
ויוכל מוי ניתו ויוכל רוסום לפונך ואוי ליל לא מוי כאשר אוי לאלתו לי על כל פשו אוי כי רבו יסען חויסאי וליבי דבוי איכו יואיב באפו ידו אינויף בסיואין השליך משומיים ארץ תפארס ישראל ולא זוכר הדוים רגלוב ביואים אפוי בילה אדוי נוי ולוי חומל איז כל נאויס יעקב הורס באברוסוי מבצרי וסיודו הגיע לו אורץ חיליל ממלוכו ושורהו גודע בו חוריאף כהיל קרן ישראל הישיב אוכויר ימינוי מפני אויב ויבער ביעקב כאיש להובו אוכלו סביב דורך קשתוי כאויב ניצוב ימינוי כצור ויהרויג כהיל מחמדי אוין באויל בעשיואין שופך כאיש חמוסוי הויו אדוי נוי כאויב בילה ישראל בילה כל ארמנוי סהו שיחס מבצורוב וירב בבס יהודו תעניו ועניו ויחמויס כגן סוכוי שיחס מוי אדוי שיקח אדוי נוי בציון מוי עד ושבוס וינעץ בזעם אפוי מלך וחויין זונח אדוני מזבחוי נעיר מקדושו הסגיר בידו יאיב חוי מוי שר מנוי שאו כהן נוסנו בביס אדוי נוי כיוי מוי עד חושב אדוי נוי להשחיס חוי מסבס ציון נוטו קוב לו הישיב יודוי מבליה ויעבל חיל וחוי מו יחדוב ומלולו טוב ובאורץ שאורהו איבד ושיבר בריחהו מלכו ושורהו וגויים אין תוירו גם נביאהו למוצאו חוזוין מידוי נוי יישבו לאורץ ידמו זקני ועציוין העלו אפור על ראשון חוגרו סקים הורידו לאורץ ראשון בסולוי זירו שולוין קולו ודמויס עיני חומר מרומי אי נשפח לאורץ כבידי על שבר בסעמי באותף אוי ליל ואוי נק ברחוי בויס קיריו לימוי סום יוי ברו איי דוגון ויואין ויסעטפום כחולול ברחוי בויס עיר בישתפך נפשום אל חייק אימוי סום, מועיידך מועד המלוך, חבס ירושלים, מועש מלוך, ואנח המך בסולס בס ציון, כי גודל כיום, שברך מי ירפולוך, נביאייך, חוזו לוך שוב וסופיל, ולא גילו על אבוינך להושיב שבוסייך, ויחזו לוך, נסעויס שוב ומדוכים, סופקו אולייך כפיים כל עברי דרך, שורקו ויוניו ראשום, על בס ירושלים, הזויס או עיר, שיימרו כלילה סייפי, וסויס לכל אורץ, פוצו אולייך, ביהם כל אויב ויחשורקו ויחר קושין אומרו בילונו אך זה היום שכיווינו הוא מוצאנו רואינו עושו אדוי נוי אשר זומום ביצע אם רוסוי אשר ציבו מימי קדם הורס ולא יחומול וישמח אולייך אויב הירים קרן צורויך צועק ליבום אל אדוי נוי, חוי מס בס ציון, הוי רידי חנך על דמאוי מום ולילו, אל תתני פוגס לך, אל תדוי מס עינך, קומי רויני ולילו,
לראש אשמורויס, שפחי חמיים ליבך, נויכך פני אדוני, צאי אילוב כפייך, הנפש אוי לא לייך, עטופים ברעוב, בראש כל חוצויס, ראי אדוני והביטו, למי אוי לאלתו קוי, אם תויכנו נשים פריום, אוי ללי טיפוחים אם יורג, במקדש אדוני קויין ונובי, שוכבו לורץ חוצויס נער וזוקי, בסולי סייר ואחוריי, נופלו וחורב, הורגתו ביוי מפכו, טובחתו לא יחומולתו תקרו, חיועים מויית בגוריי מסביב ולא יהיו, ביום אף אדוי נוי פוליט ושוריד, אשר טיפחתי וריביסים, אויבי חילום. אני הגבר אוני בשבט אבוסוי אויסי נוהג, ויואי לך חוישך ולא יאירך ביושב ויאפריך ידועי כל היום, בילו וסוירי ואוירי שיבר עצמו ישראל, בונו אולי והקף ראש וסלואו, במחשקים הוי שיבני כמייסי אוילום, גודר בעדי ולא יעצי הכביד נחושתי, גם כי אזעק ושביה סוסם תפילוסי, גודר דרוכי בגוזיס נסיב אויסא יריבו, דויב אוי רייב הולי ארי במסתורים, דרוכי סויריר ויפשכני סומני שוימים, דורך קשטוי ויציבני כמטורו לחץ, הביא בחיליוי סוי, בני אשפוסוי, הוי סיסחויק לכל עמי נגין הסום כל היום, הסביעני ומרוירים, הרווני לענום. ויגריס בחוצוץ, שינו הכבישני בו איפר, ותזנח משולם נפשי נושיסי תויבו, ואימר עובד נצחי, וסויכלתי מאדוי דוי, זכור עוני ומרודי, לענו ורויש, זכור תזכור, וסושוייך אולי נפשי, זויס, אושיב אל ליבי. על כן אוכיל חסדי אדוני, כי לא יסומנו, כי לא יכולו רחמו, חדושים לבקורים רבו אמון עושכו, חלקי אדוני אומרו נפשי, על כן אוכיל לוי, טוב אדוני לקויבוב לנפש תדרשנו, טוי ויוכיל ודומום לסשועס, אדוי נוי, טוי ולגבר כי סויל בן אורוב, יישב בודוד ועידוים כי נוטל אולוב, ייתן באופור פיהו אולי יש תקוו, ייתן למכהו לכי יסבע בחרפו, כי לא יזנח לאוי לא מדוי נוי, כי אם רגו וריחם כרויב חסדוב, כי לא יינו מליבוי ויגה בני איש, לדכי תחס רגלוב כל אסירי אורץ, להטוס משפט גובר נגד בני אליון, להוויס עודו בריבוי אדוי נוי לא ירואו, מזה אומר בתהי אדוי נוי לא יציבו, מפי אליוי לא יסייצי הורויס והטויב, מייס אוינן אדום חוי גבר על חטוב, נחפשו דרוכינו ונחקוירו ונשובו עד אדוי נוי, ניסו לבובינו אל כפויים אל איל בשבועים, נחנו פושענו ומורינו
אתו לא יסו לוחתו, סקו יסו ואף ותרדפנו, הורגתו לא יחומולתו, סקו יסו ועונון לוח, מעבור תפילו, שכי ומאויס, תשימנו בקרב העמים, פוצו עולנו, פיהם כל אויבינו, פחד ופחס, היו לנו, השייס והשובר, פלגי מים תירדני, על שבר בס עמי, איני נגרו, ולא יסיד מעין הפוגויס, עד ישקיף וירא, אדוי נוי משומוים, איני אוי ללא לנפשי מכל, בנוי סעירי, צויד צודו, ניקה ציפוי, אויבי חינום, צומסו, ובויר חיי, וידו עבד בי, צופו מים על ראשי, עוברתי נגזורתי, קורוסי שמחו, אדוי נוי, מבויר תחתי אוריס, קוי לי שום אותו, אל תעלם עוז לכו, לרב חוסי, לשב עושי, קורבתו ביום מקרו אקו, אומרתו אל תירו, רבתו אדוי נוי, ריבי נפשי, גואלתו חיוי, רואי שרדוי נוי אבוס עושי, שופתו משפטי, רואי סכול לי כמו סום, כל מחשב רואי סום לי, שומעת רוחר פה סום אדוי נוי, כל מחשב רואי סום, אולוי, ספסי קומי וגיוי נום, אולי כל היום, שבתום וכמו סום הביטו, אני מנגינו סום, תושיב לו הם גמול, אדוי נוי, כמעשי ידיהם, תיתן לו הם מגינס לב, תלוס חולוהם, תרדוף באף ושש בידיים, מתחס שמי אדוי נוי, איכו יועם זו וישנה הקסם הטוי, ותשתפך לו עבדי קוידש, בראש כל חוצו יסבלי ציוני קורים, המסולואים בפוז, איכו נחשבו לבלי חרס, מעשה ידי יויצר, גם תנים חול צושד, איני כוגוריהן, בסמי לאחזור, קי עינים במדבור, דובק לשוי דוי נקל חיקוי בצובו, אוי לולים שואלו לכה, פוי רייס אלוהם, אוי חלים למעדנים, נושמו בחוצו, יצאו אמונים על יסוי לא, חיבקו אשפטו, ויגדל אבוין בסעמי, מי חטס סדוים, ההפוכו חמוי רוגע, ולאכול ובוי אודוים, זקו נזירהו משלג, צחו מי חולוב, עוד מועצם מפנינים, ספיר גזרוסום, חושך משחויר תורום, לא ניכרו בחוצויס, צופד אוירום על עצמו, יובש אויוכו עץ, תויבים אויוכל לי חרב, מיכל אלי רעוב, שהם יעזוב ומדוקורים, מיתנו ואויס סודוי, ידי נושים רחמוני אויס, בישלו ילדיהן, הויו לבורוי סלומוי, בשבר בסעמי, כי לא אדוי נויס חמוסוי, שופח חרון אפוי, ויצס איש בציון, ותוי חניסוי דויסהו, לא יאמינו מלכי ארץ, כל שבי סבל, כי יבוי צר ואויב בשערי, ירושו לא ימי חטויס נביאו, אבו נסקוי הנהו, השפכים בקרבו, דם צדיקים, נועו עברים בחוצו, יסנגו יעלו בדום, ולא יוכלו, יגאו בלבושיהם, סורו תומי, קוראו לו מוי, סורו, סורו,
אל תיגעו, כי נוצרו גם נו, אמרו בגויים, לא יוסיפו לו גור. פני אדוני חלקום, לא יוסיף להם פתאום. פני כהנים, לא נוסעו, וזקנים, לא יכוננו. אוידנו תכלנו עינינו, אל עזרוסנו, ובציפי עושנו ציפינו. אל גוי, לא יוישי, יצודו צעודנו, מלכס, ברחוי בויסנו, קורב קיצנו. מולאו יומנו, כיבו קיצנו, קלים היו רודפינו, מנשרי שמיים, על ההורים דלא קונו. במדבר עורבו לנו, רוח אפינו משיח, אדוינו, נלכד בשחיסו יסום, אשר אמרנו, בצילוי, נחיה בגויים, סיסי ושמחי בס אדוים, יושבס בארץ עוץ. גם אולייך תעבור כויס, תשקרי בסיס אורי, תמה ואינך בציון, לא יוסיף, להד לא יסייך. פוקדה ואינך בסדוים, גילום, על חטוי סוייך. זכור אדוני מאוי עלינו, הביטו וראי אזכר פוסנו, נחל עושנו נפחו לזורים, מותינו לנוחים, יסוימים אוינו ואינו, אם אויסנו כאלמונויס, מימינו בכסף שעשינו, עצינו במחיר יבואו, על צבורנו נרדופנו, יוגענו ולא יהיו נחלונו, מצרים נוסענו יוד, אשור לסבוי הלוחם, אבויסנו חוטאו בינום, ואנחנו אבוינו עשיהם מסובונו, עבודים מושלו בונו, בוי ריק אין מיודום, בנפשנו נביא לחמנו, מפני חרב המדבור, אוי ראינו כסנור נחמרו, מפני זל אפו ישרוב, נושים בציון עינו, בסולויס באורי יהודו, סורים ביודום נסלו, פני זקנים לא ידדרו, בחורים תכוי נוסעו, ונאורים בועץ כושלו, זקנים משער שובוסו, בחורים מנגיד אוסום, שובס מסויס ליבנו, נפח לאבל וחוילנו, נופלו הטרס רוישנו, אוינו לנו כי חוטונו על זה. הויו דובר ליבנו, על אלה חושכו עינינו, על הארציון ששומעים, שעולים הלכו בוי. אתו אדוני, לאילום תשב, כסאחו לדור ודויר. לא מולו נצח, תשכוחנו, תעזבנו לאורך יומים. השיבנו אדוני, אילך ונשובו, חדש יומנו כקדם, כי אם מויס נעשתנו, קוצפת עולנו עד מאויד. השיבנו אדוני אילך ונשובו, חדש יומנו כקדם.